המשנה אומרת, מסכת ראש השנה, דף ט"ז עמוד א', נקרא את המשנה, בארבעה פרקים העולם נידון. במאמר מוסגר, כן, במאמר מוסגר, איך יש תוכנית נקראת רגע של עברית, זוכר בומי, רגע של עברית. אז במאמר מוסגר, כיוון שהאוזניים, תמיד אני אומר בכולל האברכים, באים, מדברים, אני אומר לו לא קשה. אם לא קשה, אין לי מה לדבר איתך. אם לא קשה, לא מדבר. אם אתה לא מרגיש את הקושייה, אין לנו על מה להתחיל לשאת ולתת. הפסוק אומר, יוסיף דעת, נוסיף מחור. הרחוב אומר, אין שכל, אין דאגה. מה אני אעשה? אני קצת יודע דקדוק, וצורם לי עד למעוד. גם אלה שחושבים להיות מדקדקים, משום מה מדקדקים יותר מן הראוי. אז אני אגיד ממש על רגל אחת, תשמעו טוב, הנקודה של מי לרע ומי לאל, פעמים הרבות זה משנה משמעות. מי לרע ומי לאל, פעמים הרבה זה משנה משמעות. כדי שלא תיקחו את זה באופן אישי, אני נמנה על בני העדה המרוקאית, ולעניות דעתי רובם ככולם גדולים בטעות בהגייה ובקריאה. בני מרוקו אלופים בלטעות. זאת אומרת, כמעט סטטיסטיקה, תיתן לו לקרוא הפטרה, כל המי לרע מי לאל, וכל המי לאל מי לרע. זה כמעט יעשה לך את זה בדווקא. פעמים רבות רבותיי זה משנה משמעות. עכשיו, גם מי שלא יודע לנגן טעמים, אותי לא כולם כמוך, גם מי שלא יודע לנגן טעמים, ישים לפחות, הוא יודע מה זה טעמים, נכון? יש טעמים על המילה, יש טעמים. לא רק הטעם, צריך לדעת הטעם לנגן אותו, אלא צריך גם לדעת המיקום של הטעם. תן דוגמה, נתחיל מהקל הכבד, אני רוצה שתבינו שאני לא הולך, איך אומרים, לטרלל אתכם, אז תבינו שיש דברים בגו. רש"י כבר מרגיש בשאלה, יעקב אבינו פרשת ויצא, מגיע לחרן, הוא מדבר עם הרועים, אט, פסוק ראשון יאמר, והנה רחל, ביתו של לבן, באה עם הצאן. פסוק ראשון. ממשיך עוד לשאול אותם איזה שאלה וחצי, לדעת בדיוק, ושוב פעם מופיע הפסוק, והנה רחל, ביתו של לבן, באה עם הצאן. כן או לא? שואל רש"י כבר בא. ובטח התורה שהיא קמצנית גדולה במילותיה, לא תחזור, תספר לנו עוד הפעם שהיא באה. חלס, בא. אומר רש"י, הראשון, הטעם הוא תחת האלף, והנה רחל ביתו באה. מה זה באה? אני ואתה מדברים, ותוך כדי שאנחנו מדברים, הנה היא מתגלגלת ובאה. היא נמצאת בהליך של הגעה וביאה למקום. זה הראשון. השני כבר מבשר, באה. אז איפה עכשיו הטעם יהיה, אומר רש"י, הרביע, איפה יהיה? על הבן. והנה רחל ביתו באה. הראשון באה. כן, באנגלית יגידו present progressive. כן, איך אומרים הווה? לא, הווה, אתה צודק, הווה ממושך, כן, אז זאת אומרת, הנה רחל, ביתו מה? באה. השני, והנה רחל ביתו, באה. זה משנה משמעות רבותיי. על אותו משקל, בברכת כהנים, פסוק שחותם, פרשת בעלותך, את ברכת הכהנים, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. ושמו, לא ושמו. עכשיו, איך אני יודע איך לקרוא? אם תחת המילה שמו, איפה יש קו מעמיד למטה? אם המעמיד הזה יהיה בין הסין למם, זאת אומרת חלק על שתיים, שמו. אם הוא יהיה אחרי המם, שמו. מי לרע, לא מי לאל. מה נפקא מינה? ושמו את שמי על בני ישראל חד פעמי. לא. ושמו את שמי על בני ישראל, יש פה ציווי, הולך ומתמשך לדורות. כל הזמן אתם מצווים הכהנים. מה? ושמו את שמי על בני ישראל. עולים החזנים להתפלל, מנגנים יפה, פעמים הרבה לא קוראים נכון. ואהבת את השם אלוקיך. למה ואהבת? חד פעמי ואהבת את השם אלוקיך. כן או לא רואי? ואהבת
זה ציווי לדורות עולם, כל הזמן מצווים. הרמב"ם כותב בהלכות יסודי התורה, פרק ב' הלכה א', מצווה תעשה לאהוב את השם יתברך שנאמר, ואהבת את השם אלוקיך, זו מצווה תעשה לדורות, ואהבת. וכן על זה הדרך, זה עברנו בשלום והשתכנענו כן. למדקדקים, מבקשים עכשיו להניע את השווה. יש שווה נע, ויש שווה שהוא נח. יש שווה נע, ויש שווה שהוא נח. שימו לב טוב. לעולם, אם יבוא השווה אחרי תנועה גדולה, אני רוצה להסביר בשכל גם, אם יבוא אחרי תנועה גדולה, אז הוא יהיה שווה נע. זאת אומרת, שמרה נפשי כחסיד אני. שמרה, מה יש לי תחת השין? מה יש לי? קמץ. קמץ זה תנועה גדולה. מה עושה תנועה גדולה? תנועה גדולה אני מושך אותה. תקשיבו טוב. תנועה גדולה אני מושך. אם היה פתח תחת, זה תנועה קטנה. אם היה רק פתח. שניהם נקראים אותו דבר. אבל פתח זה סיימת. אם זה קמץ, תנועה גדולה, אתה מושך אותה. היא תנועה גדולה, נותן לה קצת אוויר לפני שאתה מאיית האות הבאה. הבנו? עכשיו, מה עושה התנועה הגדולה? היא מחלקת באופן תמידי את המילה לשניים. הבנו? תמיד אם יהיה תנועה גדולה תחת השין, אז מה הלומדס? זה כאילו עכשיו מילה מחולקת לשניים. כאילו יש לי נחה אחרי התנועה הגדולה, שים מקו, זה מילה אחת. כאילו נעשה נוטריקון, זה שני מילים. מרה. מה קרה לשווה שתחת המם? נהיית שווה בראש מילה. כאילו זה תחילת מילה חדשה. שווה בראש מילה, שווה נע. מרה. אתה לא יכול לשמוע אנשים, לפעמים אומרים לי, שומרה. לא יכול להיות בעולם שומרה. למה לא יכול להיות? אם היה חולם, מנוקד על השין חולם, נקודה. חולם אפילו חסר, זה תנועה גדולה. אז תנועה גדולה שומרה. אבל אם אני עושה קמץ, איך נהיה קמץ לפי בני ספרד לאו? כיוון שיש לי את השווה אחריו, קמץ, שווה קמץ, נכון? זה נהיה שור. אז אתה לא יכול לשים בחיים מעמיד ביניהם. אילה תעשי מעמיד, אז הוא חזר להיות שר. אם אתה רוצה שהם תהגה אותם יחדיו, אסור לך לשים מעמיד כדי לראות אותם ביחד. אם הם ביחד, אז זה כבר לא תנועה גדולה ונהיה השווה בראש מילה, כי זה אחד. אז זה חייב להיות שומרה. הבנו? לא יכול להיות שומרה. אם שומרה זה שמרה, אחד מהשניים. שים לב טוב לפרט הזה, כן? כמו לקרובה אל המלאכה לעשות אותה, לקרובה, זה גם קמץ. איך? כמו לקרובה אל המלאכה לעשות אותה. חייב להיות, לפי מה שאני אומר, אם יהיה קורבה, אז הרש לעולם תהיה נח. אלא אם כן יהיה לי חולם חסר. אחי ורעיה, אני לא אגיד טעות, אני נזהר מלהעיר בנקודה הזאת, אבל ירתי את זה לידיד קרוב אליי כאן בין המתפללים, כן? זה בני אשכנז, רק אני אסיים את זה, יש לי איזה סדר בראש, תגיד את הדברים. חולם, יש חולם מלא, כן? אני יכול להגיד או א' עם ו'. אני יכול לעשות גם או עם נקודה, בלי ו'. תזכרו, בחולם, בין שהוא מלא, בין שהוא חסר, הוא תנועה גדולה. אבל בשורוק, אם הוא חסר, מחלוקת בין אשכנזים לספרדים. אני לא מדבר עכשיו על אשכנזים לא טעם ולא רע. אני מדבר על אשכנזים, מי שיודע רב חיים קניאבסקי בלדרמן, הבעל קורא שמה, הוא אומר עין יותר טוב מהתימני הכי אסלי שאתם מכירים, אשכנזים. כי בעל קוירה שמה, אצל החזון אישניקים זה בעל קוירה. כן או לא? אז אתם יכולים לשים לב שם, הם יגידו, הוא מחיה. מלך ממית, הוא מחיה. אנחנו הספרדים לא אומרים, הוא מחיה. הוא זה תנועה קטנה, כי זה רק ו'. אין לי מילה מלאה שמה, כן? כיוון שזה תנועה קטנה, הוא מחיה. שים לב טוב למילה הזאת, הוא מחיה. כל הזמן. בסדר? כל הזמן הוא מחיה. כל פעם שתראה ו' ושווה אחריו, אם זה ו' החיבור, שהוא מנוקד, כן או לא? קובוץ, שורוק, זה מה יהיה? הוא מחיה. תנועה קטנה, הוא מחיה. הבנו אחי ורעי, נשים לב לפרטים האלה טוב. עכשיו, נקודה האחרונה, לכן הזכרתי בה, למה? אמרתי ב4 פרקים. מה מנוקד תחת הפה? שווה. כיוון זה שווה בראש מילה, שווה נע.
יש הבדל רבותיי בין פרקים לבין פרקים. שומע אנשים אומרים שמע ישראל, זה נכון? לא. מה מנוקה תחת השין? שווה. מהו שוונה? אני לא אגיד שמע, זה לא שוונח, אבל אני גם לא אגיד שמע. זה לא צרד, זה גם לא סגול, זה לא שמע. זה אומנם שוונה, כן או לא? אבל זה איך? אתה מניע אותו, אתה אומר שמע, לא שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. הבנו רבותיי, לשים לב טוב לפרט הזה, כן? איך אומרים נהגים נכון? ברוך הוא, ברוך שמו, או ברוך הוא, ברוך שמו? איך את ההגיה? ברוך הוא וברוך שמו. ברוך הוא וברוך שמו. ברוך. כן, זה לא נוגע אלינו, כי זה שמע בראש מילה, אבל לא שמו. הבנו? וכן על זה הדרך. אותו דבר, כשמכוונים באחד, הן אמת שרש"י מסביר בטוב טעם ודעת הגמרא ברכות י"ג, מה יכוון באלף של אחד, מה יכוון בחד, מה יכוון במה בדלת, לא יגיד שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד. מה זה? קודם כל זה ודאי הזהיר אותנו מרן בהלכה, לא יגיד אחד, כי זה נשמע לא אין חד, חס ושלום. צריך להגיד אחד. עכשיו, הדלת לא אחד לא. צריך לכוון אותו, יגיד אחד. הבנו? מניע אותו כמעט, כי זה אחרי הכל אחד, זה לא אחד זה מילה אחרת. אחד. רבותיי, אדם שמדקדק בקריאת שמע, אומרת הגמרא, מצננים לו גיהנם. שמעתם? אדם שמדקדק וקורא קריאת שמע, כן או לא? אומר המשנה ברורה, מסביר, אדם שמקבל מכתב מאת המלך. תאר לך באת עכשיו קיבלת מכתב משמעון פרס. נכון או לא? אתה מזמין את כל המשפחה, לא משנה, הגיע מעולם האמת בטעות מכתב. קיבלת מכתב מנשיא ישראל, נכון או לא? אתה תכנס את כל בני ביתך ואת השכנים ואת כל המחזור שלך ואיך תקרא להם את זה? תזמין את חיים לוק שיקרא את זה עם האנדלוסית, מילה במילה. אתה יודע מה הוא כתב לי מכתב? נכון? אתה לא תקרא. על אחת כמה וכמה קריאת שמע עול מלכות שמיים, מכתבו של מלך מלכי המלכים, איך תקרא? אדם שמדקדק באותיותיה, דורשת הגמרא, זוכה ומה? מצננים לו גיהנם. שמעתם? מצננים לו גיהנם. אז קריאת שמע צריך להגיד טוב. נקודה אחרונה לפני שאני חוזר לפרקים, 4 פרקים. מה אני אגיד עכשיו? אמרתי פעם באחד השיעורים, ואפילו לא שמתי לב שנכנס גאון הדקדוק בדורנו אנו, כמדומני הכל יסכימו, הגאון הגדול, הרב מאיר מזוז שליטה, והוא שמע אותי מדבר. דיברתי שיעור לפניו, אוהל משה באשקלון, ביום שישי. הוא נכנס, הוא היה ישב בצד כזה, שמע, בטח 15 דקות אחרונות, והסברתי לטונסים, שוב איזה עז פנים אני, הסברתי לטונסים שיושבים כולם עוד עם הבירה, עם רגליים משולבות, הסברתי להם, ודקדוק, הם מתי הוגים ככה וככה, ולמה? לא את מה הם יודעים יותר ממני, אבל הסברתי למה. והוא שמע, ואמר לי אחר מכן, שיבח עד למעוד, אמר לי, אם אתה ככה תגיד את הדברים ברבים ותסביר אותם, בטוח אני שהדקדוק יחלחל לכל שדרותיו. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, ובכל, בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודיך. על הפסוק הבא. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך. אז תחליט. פסוק ראשון אמרת, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבביך. פסוק שני, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווה אתכם היום על לבביך. למה אני אומר לבביך? שמה, תחת הבית השני יש סגול. בפסוק הראשון, לבביך, אתה תראה על הבית יש שווה. אמנם שני ביתים סמוכים, אז הוא נפח להיות, מה? שוונה, לבביך. אבל למה זה ככה, רבותיי? תקשיבו, תשמעו טוב את ההיגיון. ההיגיון הוא ככה.
כשאני עדיין לא סיימתי את הפסוק, את המסר, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, נגמר? עוד לא. ובכל נפשך, נגמר? עוד לא. ובכל מאודיך, נגמר הפסוק. אז תמיד זה הולך ככה. כל זמן שאני עדיין מחכה לי עוד ועוד ועוד, אני לא אסיים בסגול או צרה. זה סוף פסוק. כמו שאתם יודעים, פעם מצאתי בית הכנסת, כמעט הלך שמה, תשמעו טוב, כמעט הלך שמה אלימות עד זוב דם. על מה רבו? השליח ציבור אמר, עם 0 כסף, והם אמרו לו כסף, הלכו מכות לכל הדעות. אף על פי שאנחנו הספרדים, גם זה לא משנה משמעות, מחזירים. בני אשכנז לא משנים, אבל גם לפי הספרדים לא משנה משמעות. הוא אמר כסף, ואמרו לו כתוב כסף. שאלתי אותם, מה ההבדל? לא, כסף זה משהו אחר, וכסף זה משהו. אמרתי להם, מבחינת משמעות זה אותה מילה. גם כסף וכסף אותו דבר. 0, 0, אותו דבר. אלא מה השתנה שם? אם לעולם, אומר הרב אחידה וסימנך, אם 0, כסף. 0, ראשי תיבות, אתנך, א', פסמך, סוף פסוק. תמיד, אם יהיה אתנך, מה זה אתנך? בתוך הפסוק יש מעריך תרחה אתנך, או מעריך תרחה סוף פסוק. אתנך בסוף פסוק בלמדנות זה סוף פסוק בתוך הפסוק. זה מעריך תרחה אתנך. מעריך תרחה אתנך, מעריך תרחה סוף פסוק. הבנו? אתנך סוף פסוק, אותו מבנה. כשזה אתנך סוף פסוק בתוך הפסוק או סוף פסוק, תמיד יהיה מה? כסף. למה? אם אני רץ, זה הסברתי והרב מאוד נהנה. אם אני רץ, נכון? אדם רץ, אומרים לו תבלום, תעצור. אני רץ, תעצור. תמיד אתה תעצור ותחזור, נכון? תמיד יש מין כתב כזה. זה כסף. כסף. הבנו? זה כאילו מתחלק ואתה חוזר. הבנו? זה סוף פסוק או אתנך בסוף פסוק. אבל אם הפסוק מתגלגל והולך, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, סיימת? לא, יש לי עוד מה להגיד לך, ובכל נפשך. ובכל, תגיד מאודיך, לא, סיימת את הפסוק, ובכל מאודיך. פסוק הבא, והיו הדברים האלה שאנוכי מצווך היום על לבבך. יש לי עוד משהו אחרי הלבבך? לא. שם כבר לא מועיל את נפשך מאוד, לא. הלבבך הוא האחרון. אז והיו הדברים האלה שאנוכי מצווה אתכם היום על לבבך. הבנו? כי בזה סיימתי, זה חזר ללבבך. רק להבין את ההיגיון של הדקדוק, וכל התפילה בעזרת השם רצה. אז איך קוראים עכשיו בארבעה? פרקים או פרקים? מה? פרקים. שווה? בארבעה פרקים. אז למה כסף וכסף זה אותו דבר? ידעתי שכסף יתפוס אותך, הרגשתי עליך מההתחלה. לחם ולחם זה לא אותו דבר? אותו דבר. דניאל, אני אסביר לך, אתה עכשיו גאון, זה רמזתי קודם לכן על בני עדתנו. אם זה מלאל, אז לחם ולחם אותו דבר. בסדר? שים לב טוב. לחם ולחם זה אותו דבר. אם זה מלאל, הלחם, רק זה סוף פסוק, זה מתגלגל בתוך הפסוק. אם יהיה כמו אצל ותשר דבורה, פרק ה' בשופטים, אז לחם שערים, שם זה לא מלשון לחם אלא לשון מלחמה. אז מה זה נהיה אז? לחם, לא לחם. מסכים איתי רואי או לא? אז לחם ולחם אותו דבר. רק זה ישתנה סוף פסוק או לא סוף פסוק. אבל שניהם זה לחם. יכול להיות זה של אנג'ל, זה של ברמן, אבל זה לחם. בסדר? לחם. איך קוראים לך אתה, דני? דניאל. היינו בדקדוק, נכון? דניאל. אין בתנ"ך דניאל. דניאל. הצרה תחת מה? היוד. והאלף? נחת. יאללה חביבי. בארבעה פרקים העולם נידון. משנה. 4 פרקים, ישנם 4 זמנים בשנה שהעולם נידון. בפסח על התבואה, בעצרת חג השבועות על פירות האילן, בראש השנה
בא עלינו לשלום, כל באי העולם עוברין לפניו כבני מרון, שנאמר היוצר יחד ליבם, המבין על כל מעשה. ובחג, כל פעם שכתוב בכל מאמרי חז"ל חג, זה סוכות. ושמחת בחגיך בתורה, זה סוכות. יש לי הקשים לשאר הרגלים. אז סתם חג, תזכרו, זה סוכות. ובחג נידונים על המים. אז 4 פרקים העולם נידון. עוד הפעם תעזרו לי, בפסח על מה? על התבואה. נכון? בעצרת, העצרת זה חג השבועות על פירות האילן. חג הסוכות נידונים על מה? מה יהיה מצב משק המים עלי אדמות? וראש השנה כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון. לא רוצה להיכנס לשאלה פילוסופית, תראו את הר"ן בדרשותיו, את מי דנים את התבואה? הרי דנים את האדם, מה יהיה מצב התבואה? אז בסופו של דבר הכל זה מה? זה האדם. זו שאלה. הר"ן מחדש שדנים את התבואה, יש מקום לדון את התבואה. רש"י מביא בתחילתה של תורה שהאדמה שינתה ולקתה. אז זו שאלה פילוסופית, צריך להבין עד היכן כוח הבחירה אצל הדומם, עד כדי שאיך לדון בו. טוב, לא נכנס לזה. זה 4, ב4 פרקים העולם נידון. באה הגמרא, רבי יהודה, תלמידו של רבי עקיבא. מי זה רבי יהודה תלמידו? זה רבי יהודה ברבי אלעאי. 5 תלמידים בגמרא בבמות ס"ב, אחד מהם היה רבי יהודה. סתם רבי יהודה זה רבי יהודה ברבי אלעאי. אומרת הברייתא, תניא, אמר רבי יהודה משום רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה הביאו עומר בפסח? למה התורה ציוותה בקורבנות בתורה? דרך כלל הקורבנות יבואו מן כבשים, פרים, אלים, פעמים יש מנחות, אבל רואים חגים מסוימים שיש בהם איזו הקרבת קורבן משונה. בפסח אמרה התורה ממחרת השבת מיום אביכם את מה? עומר התנופה. מפני מה אמרה התורה הביאו עומר בפסח? כך שואל רבי עקיבא. למה? מפני, מתרץ רבי עקיבא, תקשיבו לסימטריות, מפני שהפסח זמן תבואה הוא. הרי זה זמן שהולך להיות התבואה עלי אדמות, להתבשל לטובה ולברכה. כיוון שהפסח זה זמן תבואה, אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפניי עומר בפסח, כדי שתתברך לכם תבואה שבשדות. זאת אומרת, תביא לי איזה דוגמית, אני אראה בדוגמית הזאת שכל מגמתך וכוונתך לכל מה שאני אתן לך, זה כדי לעבוד את בוראך. אומר הקדוש ברוך הוא, אם זה כוונתך וזה רצונך, יתברך לך. אז זה הזמן שאני הולך לדון מה יהיה מצב התבואה לאדמות. תביאו לי דוגמה, קורבן מן התבואה, מיום אביכם את עומר, ואני אברך לכם תבואה שבשדות. מובן? מובן. מתקדמים. ומפני מה אמרה תורה הביאו שתי הלחם בעצרת? בחג השבועות איזה קורבן היה? שתי לחם. מן התבואה, מן החיטה. למה אמרה תורה להביא שתי לחם בעצרת בחג השבועות? מפני שהעצרת זמן פירות האילן הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפניי שתי הלחם בעצרת כדי שיתברכו לכם פירות האילן. שוב פעם, הבנו את המשוואה. תביא דוגמית, אני אראה שזה רצונך וכוונתך וזה היעד, אני אברך לך כנגד. ממשיכים. ומפני מה אמרה תורה נסחו מים בחג? הלוא בכל השנה כולה, כל קורבן, אין זבח בלא נסחים. נכון? בבית המקדש, הגמרא מביאה מסכת סוכות, תסתכלו דף נ"ב, נ"ג, דוד מלך ישראל קרא שיטין. היה 2 צינורות על גב המזבח שהם יורדים עד התהום. 2. שתראו שם מרנים, היו מכסף, ושם כל קורבן עלי אדמות שאתה מביא לקדוש ברוך הוא, תלוי אם זה פר, אם זה עין, אם זה כבש, לפי סוג הבשר, המינון של היין. יכול להיות רבעית, יכול להיות שליש, ויכול להיות חצי, תלוי, כן, תביא לקדוש ברוך הוא בשר, תביא לו בלי זה כוס יין טוב, לא שייך, הוא לא יאכל את זה. אז גם תלוי איזה בשר, אם זה בשר טוב, תביא לו קצת יותר יין כדי שיעזור לעיכול. אין לך זבח בלא נסחין. הבנתי צינור אחד. הצינור השני, כל השנה היה בחופש. מתי היו מפעילים אותו? בחג הסוכות. מה היו מנסחים לתוכו? מים. זה כל שמחת השואבה, פרק שלם החליל בסוכה, יורדים מהשילוח, שואבים, איזה חגיגה גדולה. ואז היו מנסחים מים שם. מה קרה בחג הסוכות? דווקא אמרה תורה, כל השנה אין מים, רק יין. חג הסוכות תוסיף מה?
מים. למה? אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, נסחו לפניי מים בחג, כדי שיתברכו לכם גשמי שנה. בארץ ישראל חג הסוכות זה בעצם על פתחם של ימי הגשמים. אז תביאו לפניי דוגמית, אברך לכם. עברנו ביחד את כל המשנה, נכון? 4 פרקים העולם נידון. פעם אמרתי לעצמי, בוא נעצור פה, רבי עקיבא, מחילה על הביטוי, תהיה נאמן לשיטתך, בנית לנו פה מבנה סימטרי, אף לבפלא, נכון או לא? תבואה בפסח, פירות האילן שבועות, מים חג הסוכות. למה? הולכים לדון מים, תביא מים, הולכים לדון תבואה, תביא תבואה. בקצב הזה, ראש השנה, הולכים לדון בני אדם. מה צריך לעשות כל ראש השנה? להקריב בן אדם. את מי שדנים מקריבים. אני הייתי אומר לעשות איזה גורל, כמו אצל יונה, זוכרים? את מי? אתה יודע מה, בוא נשים את הצעירים בצד, הזקנים מגיל 85 ומעלה, נעשה ביניהם, לפחות תקריב מישהו. הולכים לדון אדם, תקריב אדם. דנים תבואה ואת התבואה, דנים מים, מביאים מים. אני סברתי לתומי שרבי עקיבא יקיים בעצמו כרבי שמעון העמסוני, כשם שנטלתי שכר על הדרישה, אתול על הפרישה. הרי לא מסתדר לך המבנה, הלך הכל טוב, הגעת לאדם. רבי עקיבא, יש לך אומץ להגיד, ראש השנה מה? דנים את האדם, כל שנה מה? הקהל יקריבו. אדם, תעשה עקדת יצחק. לא, הוא לא חזר בו, לא רק שהוא לא חזר בו, בוא נראה מה הוא כותב. אמר הקדוש ברוך הוא, אמרו לפניי בראש השנה מלכויות. איך תפילת המוסף בנויה? מלכויות, זיכרונות, שופרות. אמר הקדוש ברוך הוא, בראש השנה אמרו לפניי מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות, כדי שתמליכוני עליכם. זיכרונות, כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה. ובמה? בשופר. רבי עקיבא חזר בו, אחי ורעי? לא ולא. רבי עקיבא, ציפינו ממך שתגיד, אל תפחד. לשיטתך, כל ראש השנה תביא דוגמית ממי שהולכים לדון אותו. דנים את האדם, תביא דוגמית, יקריבו האדם כל שנה בראש השנה. אומר רבי עקיבא, כן, אני נאמן לשיטתי. וזה מה שצריכים לעשות הקהל בכל ראש השנה. ולא להקריב אחד, אלא כל אחד יקריב את עצמו. אז מי יישאר? אומר רבי עקיבא, אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. מה זה אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליכוני עליכם? איך אמר הקיסר לרבי יוחנן בן זכאי, גמרא בגיטין דף נ"ה ונ"ו, אמר לו, אם מלך אני, אהיה כבודי. אם אני המלך, איפה השארת אותי כמו כלב מחוץ לחומה, אז אהיה כבודי. אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. מה זה תמליכוני עליכם, רבותיי? מה זה תמליכוני עליכם? בטל רצונך מפני רצון. זה הקרבת האדם. אומר רבי עקיבא, הולכים לדון את האדם בראש השנה, אז מה צריך לעשות? להקריב את האדם. איך אני אקריב את האדם? אנחנו נשארים חיים. חוזרים לאכול תפוח בדבש ורימון. כן, כן. אבל מה עבודת היום? מלכויות, זיכרונות, שופרות. מה עבודת היום? אמרו לפני מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. כל היום כולו לזעוק השם מלך, השם הוא האלוקים, השם מלך, השם הוא האלוקים. מה זה? מה זה? סתם, להשמיע קולנו במרום? לא. תמליכוני עליכם. יש מלך, יש בעל הבית. יש בעל הבית. בטל רצונך מפני רצונו. זה הקרבת האדם על דפוס המזבח. לבטל את הרצונות שלי זה עבודה קשה ביותר. להקריב תבואה, להקריב, לנסח מים, זה עוד כהיינו חפש, ליד עבודת יום ראש השנה, זה הקרבת האדם בעיצומו. תמליכוני עליכם. אומר רבנו יונה בשערי תשובה. והלא, אומר הרב, אם אמור יאמר העבד, יבוא העבד לאדונו, ויגיד לו, כל אשר תאמר אליי אעשה חוץ מדבר פלוני. אחד יבוא לאדון שלו, יגיד לו, אדוני, כל מה שתגיד לי לעשות אני עושה. כל מה שתגיד לי, חוץ מי. אומר רבנו יונה, זה לא עשיתי הכל חוץ מי, אלא כבר פרק עול אדוניו מעליו. למה? למה כל מה שתגיד לי לעשות אני אעשה חוץ? למה החוץ הזה? למה הוא יצא מן הקר? כי זה קשה לי. קשה לי, יש לי גם אני את הרצונות שלי. גם אני יש לי את הצרכים שלי, את התאוות שלי, את החמדות שלי. אז זאת אומרת, כל מה שעשית עד עכשיו אני מסתדר. אני יכול להחליק.
אבל כשזה ממש תאונה חזיתית, או אני או אתה, קשה לי. אז זה לא חוץ מי. זאת אומרת, כשיהיה מצב או אני או אתה, אני. אז כבר פרק עול אדוניו מעליו. מה זה תמליכוני עליכם? מה זה תמליכוני? בטל רצונך מפני רצון. מה זה הצדיקים בכל הדורות? זה בטל רצונך מפני רצון. מה רצו דורשי רשומות? דיברתי באחד השבתות. אלול ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי. מה אמרנו? בעיה למצוא ראשי תיבות. זה לא סיפור. מה זה אני לדודי? כל החיים שלנו זה מה? זה אני. פעם הייתי עם איזה מישהו, לא אשכח, נסענו להרצליה, 4-5 אחרי צהריים, מסכן הוא כמעט גבע מרע. אמרתי, בוא נמתין, כבר פנה היום. אמרתי, תשמע, אני חייב לאכול, כשאני לא אוכל אני עצבני וכו'. חיפש מסעדה, לא הייתה הכי... איך אמר לי פעם, מישהו נכנס למסעדה, ראה תמונה של בבא סאלי. אמר לו בעל הבית, אתה לא אוכל אצלי? בבא סאלי. אמר לו אותו צדיק, אמר לו צדיק, תשמע טוב, אם בבא סאלי היה מוכר ואתה היית בתמונה, הייתי אוכל. אתה מוכר בבא סאלי על הקיר, מה אוכל? אם הוא היה מוכר, הייתי אוכל. אנשים בחו"ל יש להם כל מיני הוראות היתר. הוראות היתר. יש לו תמונות, צדיקים, הכל, לנטילת ידיים לא נטלה. אז איך כל הצדיקים האלה, איך הם אכלו אצלך? טוב, לא נורא. זה מוריי ורבותיי. אז הוא אמר לי איזה מילים, אני לא אשכח אותם. אמר לי, כמה פעמים עמדתי בניסיון הזה והתגברתי, פעם אחת שאלוקים יוותר לי. כל הזמן הוא והוא, פעם אחת שלי. פעם בוא נעלים עין, נסמוך על מה שהוא אומר. אתם מבינים? כדי שתמליכוני עליכם מלך, תשים עליך מלך שתהיה מתו עליך, אין לך רצון בכלל. אין לך רצון. אתם יודעים שמשה רבנו, שאלתי פעם את עצמי, בימינו משה רבנו היה נפטר. היו עושים מודעות אבל, עצרת התעוררות, מספי תמרורים, אדון כל הנביאים. מה היו כותבים במודעות? נראה לי היה מודעות מהבוקר, עד הבוקר רק תארים, תארים, תארים. בסוף אולי נשאר מקום כותבים מי זה. תגידו, זה הוגן, משה רבנו נפטר, מתחיל ספר יהושע, איך מתחיל? ויהי אחרי מות משה, עבד השם. זה הכל מה שיש לתורה להגיד על משה. עבד השם. ויהי אחרי מות משה, עבד השם. אנחנו אומרים בתפילה, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו. אומרים רבותינו בעלי המוסר, מה זה עבד? מי שלמד סוגיות, מי שמכיר קניינים, מסכת קידושין, החל מדף י"ד. אותו אתם משתלטים על המסכת. משם עד דפים כ' א' וכ' ב' אתה רק בסוגיות של העבדים. וחוזר על עצמו בעבד כנעני. מה שקנה העבד, קנה רבו. זאת אומרת, העבד, כן, אין לו אפילו יד. האדון שלו יושן. העבד מצא מציירים אותם באופן אוטומטי של מי? הוא לא צריך אפילו לחשוב כמו אדם אחר שרוצה לזכות לפלוני. ואז נכנס לסוגיה מגביה, מציע לחברו, קנה חברו, לא קנה חברו. הגמרא במציע דף ח' לא, עבד אתה כלומניק. במילים אחרות, תפתח ספר טלפונים, תראה את כל השמות של כל אפילו כל המקסיקנים יש להם מופיעים בספר טלפון. אבל עבד כנעני הוא לא מופיע. הוא לא ישות בפני עצמה. אין לו אני בכלל. כל כולו זה האדון שלו. מה קנה עבד? קנה רבו. זה משה רבנו. אומרים רבותינו בעלי המוסר, ויהי אחרי מות משה עבד השם, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו, זה התואר הגדול ביותר בעבודת השם שיכול האדם להגיע. שמה הוא? עבד. מה זה עבד? אני כלום. שום דבר. אני כלום. כל ענייני וכל רצונותיי וכל אני כלום, אין לו ישות בפני עצמה. הכל מזה זה הבעל הבית. זה ביטלתי רצון מפני רצונו. זה היה אדוננו משה. וזה היו כל הצדיקים כולם. הבנו. אז כשכתוב במשנה והברייתא משלימה, רבי יהודה בשם רבו רבי עקיבא, פסח תבואה, עצרת פירות האילן, חג הסוכות מים, דוגמית, כדי שידונו את הדבר הזה, מה היה צריך להיות בראש השנה? מה היה צריך להיות? דנים את האדם. מה היה צריך להקריב האדם? האם אנחנו עושים את זה? כן. לא צריך לקחת אדם ולשחוט אותו, לעשות עקדת יצחק, לא.
אלא מה? אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. כשאדם זועק כל הימים הללו, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם, כל הפסוקים סביב מלכויות שתמליכוני עליכם. מקבל אני על עצמי ריבונו של עולם, שאין לי יצרים, אין לי רצונות, הכל אני מנתב, הכל לכבודך, לעשות נחת רוח ויוצרנו. יהי רצון שנפנים את המסר, נשתדל בדבר, ונזכה כל כולנו שיצא משפטנו לאור, אמן ואמן. רבי יוחנן בן הקשה אומר, צעק הקדוש ברוך הוא זוכר זאת שנאמר, נראה למען צדקו יגיד ויאדיר.